יושבים פה אנשים עם מחויבות, עם מחויבות, אבי עם מחויבות, אני עם מחויבות, המנכ״ל עם מחויבות, אסף עם מחויבות. באמת אני אומר את זה, ואני רוצה להאמין שכולנו נתגייס עד, עד אוקטובר כדי לתת את כל התשובות. במידה ולא, אז אז אם אם אין העסק גמור, מה מה יהיה? לא, אין כלום. מה גם קור? לא, אני אני אגיד לא. מה יהיה? מה הם אנשים? אנחנו התחייבנו לממשלה לא לחזור עם הערכה. אני אומר לך, סליחה, מה אנחנו התחייבנו לממשלה לא לחזור עם הערכה? מבחינת העניין הראשון באוקטובר זה או שיקימו את התאגיד או שיהיה. סליחה חברים, סליחה, בשביל להקים את התאגיד הזה כמו שצריך ובצורה ובאופן שהוא יחסה את כל סך היצירה שלשמה הוא קם, וזה אומר גם חברת חדשות מלאה ועצמאית וגם סוגה עילית כתובה ומשובחת, צריך לפחות שנתיים.